יופייך בשירים, ושיש שנים לא תנא, מכילים פנים למרכז, משקל 2-3-4, 1 נקודה, תח, סכל, ושוב הכל חוזר. משקל 2-3-4, 1 נקודה, 1 נקודה, פתח, סכל. עכשיו נכנסים למרכז, יש לנו בימין, ימין 2, חצי סיבוב, ימין שמאל, חצי סיבוב, ועכשיו יש לנו עם שמאל, אנחנו עושים שמאל ימין, סיכול שמאל ימין, חצי סיבוב, הרגל שמאל. אותו כאן על החוצה ממש, זה למה שעשינו קודם. חצי סיבוב, דרך ימין, ימין ושמאל וימין, שמאל ימין, שמאל ימין, זה כל הריקוד. 1, 2, 3, 4, מתחיל מההתחלה. Thank you.